נו, תקפוץ, נו! תקפוץ, תשי שואלים! נו! استنى شادي סחטן שדי, סחטן! סחטן! يلا اسعد נו! אורי, אתה מוכן למפל? לא, אני רוצה שתשב ותסתכל, מה קרה לך? זה לא מפל מפחיד, זה מפל כיפי. תשב ותסתכל, הנה, הנה, מגיעים, הנה, הנה, הנה. די, אורי. נו, מה אתה אומר? אתה זוכר שהיינו שמה? בוא נעצור כאן. עוד פעם, יאללה, בוא נעצור וניקח את הסירה מסביב, רוצה? לא ניקח את הסירה, נזרוק לשם מים ונראה איך הם המפלים. אתה רוצה ללכת לקחת את הסירה ביד ולעשות סיבוב עוד פעם?